יש לי חבר תימני משני צדדים, הוא כל כך קמצן, הקמצנות אצלם זה קודש. ושהוא קונה, הוא תמיד את זה מזכיר, על 3 שקלים הוא יריב איתך גם חודש. האורח הזה במתנות תמיד חוסך, הוא תמיד מתגנב בידיים ריקות, או עם משהו קטן, משהו זול וישן, שעבר אצלם במשך דורות. מתנות קטנות, הוא תמיד קונה רק מתנות קטנות, מחנות של יד שנייה ובלי פתק החלפה. מתנות קטנות, הוא תמיד קונה לי מתנות קטנות. זה ממש כבר לא נעים שהוא קונה רק מבצעים, יא בונקר ככה לא באים.